היו מלאות אהבה. ברוב הימים שברחו לנו הייתה איתי והייתי איתה. ברוב השירים שעטפו את החדר הייתי כולי שערה. ומה שנותר לבסוף מהשבר ברוב המקרים נותרה שתיקה. השפה מעבר גם חלק מהתקשורת וגם חלק מהתרבות. כמובן שהעברית מתעדכנת עם השנים, והעברית של התנ"ך היא לא אותה עברית של 1920. גם במוזיקה העברית שהיו שרים בשנות ה-50 או ה-60 היא שונה מאוד מהעברית שבשנות ה-80, 90, שנות ה-2000 וקדומות, ובטח ובטח מהשפה שנמצאת היום ברדיו, שהיא שונה מאוד. יש ימים שנשארו והם רבים ביניהם שאלה, ויש שעות שמלאות כולן בריח שלה. אם אתה פעם חשבת שיכול להיות שתהיה כל כך בתוך המשפחות של הגולה עם המוסיקה, אז רציתי להגיד לך שאם הייתי אצלכם הרבה בבית, אני לא יודע מה היה המצב בבית, אבל אני שכחתי. רוב השעות שנשארו היו מלאות אהבה. ברוב הימים שברחו לנו הייתה איתי והייתי איתה. ברוב השירים שעטפו את החדר. תדע, אין לי רגע אפילו דקה לחכות, והשמש היום מאירה לי לצאת אל הים הגדול. גם ראישל ולהבין איתו בעברית, לשמוע עברית, להיות עם חברית. אז תודה רבה אלה שיעשו את הפגישה ונעשו עוד פגישות. תודה רבה.